בוקר טוב, בוקר טוב, יישר כוח גדול על הלילה בית המדרש פה שקק חיים, ממש שקק חיים. אנחנו עזבנו פה את בית המדרש באחת, אז הוא כבר פחות שקק חיים, אבל עד 12 בית מדרש גואש ורועש, חבורה שישבה ולמדה איתי את כל האגדתות, 6.5 דפים ברוך השם סיימנו אתמול בלילה. אז באמת כולם היום, כל מי שעוד לא... עוד לא סיים את פרק ראשון, נתת שם איזה פוש, ויאללה, בעזרת השם עד הלילה כולנו נסיים. ברוכים השבים לשנה ב', שאתמול הורגש חסרונכם פה. אז כל זמן שאתם פה, אנחנו שמחים שאתם איתנו, בעזרת השם. ברגע שתלכו מפה, שנה א' פה, יתפסו את מקומותיכם, ו... יתנו פה כולם עוד ועוד תנופה לבית המדרש. אז לכבוד שנה ב' שחזרו, אני טיפה אחזור על כמה דברים שאמרנו אתמול, כי זה רלוונטי, מה שדיברנו אתמול רלוונטי יותר אליהם, למרות שאליהם זה לא רלוונטי, כי השנה בתענית אסתר הם לא יהיו בצבא, ושנה הבאה בתענית אסתר אני לא יודע איפה יהיו, אבל דיברנו, אתמול התחלנו לדבר על תענית אסתר, על דברי השולחן ערוך, מתענים בי' ג' באדר, ואם חל פורים באחד בשבת מקדימים להתענות ביום חמישי, אתמול דיברנו על זה ש... בתעניות רגילות אנחנו מקלים לכל למעוברות, למניקות, ובתענית הזאת יש עוד כולה גם למי שיש לו כאבים גדולים, פטור מהתענית הזאת, זה כולה שאין אותה בשאר התעניות. יש עוד כולה, אתמול מישהו שאל אותי על זה, יש עוד כולה שיש בתענית הזאת שאין אותה באף תענית, בתעניות האחרות עדיף לא להתקלח. למה עדיף לא להתקלח? כי התעניות האחרות הן תעניות של חורבן. תעניות של חורבן, אנחנו משתדלים, זה לא אסור, אבל עדיף לא להתקלח. אתם זוכרים, בעשרה בטבת אנחנו התרנו להתקלח, למה? זה היה ביום שישי, זה היה לקראת שבת, אז שם התרנו, אבל באופן כללי בתענית רגילה זה בעייתי להתקלח, כי זה תענית חורבן. פה התענית היא לא על חורבן. התענית הזאת היא באמת, זה לא יום עצוב, זה לא יום של כאב על חורבן, אלא זה יום של התנקות והתעוררות, כמו שביום כיפור יש לנו, ביום כיפור, אם אתם זוכרים, יש לנו מצווה לצום, מצוות עשה מדאורייתא להתענות. מה קורה יום לפני יום כיפור? מה קורה יום לפני יום כיפור? איזה מצווה יש לנו? לאכול ולשתות. למה יש מצווה לאכול ולשתות יום לפני יום כיפור? למה יש מצווה? נו, מה דיברנו? דיברנו לפני יום כיפור. למה יש מצווה לאכול ולשתות בערב יום כיפור? מעלה על הכתוב כאילו צם. אבל למה? למה יש מצווה? תעשה מדאורייתא לאכול בערב יום כיפור. כי, אומרים המפרשים, כי אנחנו רוצים לחגוג ולשמוח את מחילת האבון. אנחנו מאוד מאוד שמחים על זה שהקדוש ברוך הוא מוחל את אבונותינו. איך בדרך כלל שמחים על מחילת האבון? בבשר ויין, נכון? ביום כיפור אפשר לאכול בשר ולשתות יין? אי אפשר, אז מה עושים? יום לפני כן אוכלים ושותים. בפורים מה קורה? זה הפוך. יש לנו יום של התעלות וקרבה לקדוש ברוך הוא על ידי הבשר ויין, אבל איך באמת נתעלה ונתקרב לקדוש ברוך הוא על ידי הבשר ויין? אם נגיע ליום הזה מזוכחים, ולכן יום לפני כן אנחנו צמים. זה ממש הפוך מיום כיפור. יום כיפור יש יום לאכול, אחרי זה יום לצום, תענית אסתר יש יום צום, ואחרי זה יום שמצוותו לאכול, כן. למה כל פורים הוא מדרבנן? כל פורים הוא מדרבנן, ולכן דרבנן אין להם יכולת להכיל על הלכותיהם דברים שיש בחגי דאורייתא. אין לחזל את היכולת הזאת, ולכן אין איסורי סקילה, לכן אפילו הם לא הצליחו, אם אתה זוכר את הגמרא במגילה, הם לא הצליחו לאסור עשיית מלאכה. חתונה, מישהו אמר לי שהוא... מישהו בא אליי אחרי השיחה, אתה אומר, יש לי חתונה ביום ראשון בלילה. מותר להתחתן בפורים. אתם יודעים, להלכתית מותר להתחתן בפורים. כי הם לא הצליחו, הם לא יכולים להכיל על הימים טובים מדרבנן את עניין דאורייתא. אבל מעלתו של פורים, אנחנו יודעים בקבלה, יודעים בספרים, היא מעלה מאוד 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 גדולה, ומעלה תענית אסתר, גם כתוב שהצומות כולם התבטלו לעתיד לבוא, חוץ מתענית אסתר ויום כיפור. כך כתוב, שכל הצומות יתבטלו, וחוץ מתענית אסתר ביום כיפור, כי בעזרת השם, אוטוטו,
ייבנה בית המקדש השלישי, נכון? אין שום צורך בכל הצומות על חורבן, אבל יש שני צומות שהן צומות של התעלות והזדקחות. תענית אסתר ויום כיפור, באמת יש לתענית אסתר מעלה מאוד גדולה, תענית שנצום אותה מחר. אמרנו על דברי המשנה ברורה, כי אני מחבר את שנה ב', אמרנו על דברי המשנה ברורה, המשנה ברורה אמר שביום המלחמה היו צמים, נכון? ואם כן, מה אמרנו אתמול? אז אם כן, חיילים, לכאורה ביום המלחמה, מה אמורים לעשות? לצום. מה דייק לנו מאור? מה דייק לנו מאור אתמול מהמשנה ברורה? מי צם ביום המלחמה? משה רבנו, מי שלא נלחם, צם. אסתר, שלא נלחמה, צמה. אבל הצמים, ודאי וודאי שפטורים, הנלחמים, ודאי וודאי שפטורים מהצום, מי שנמצא בפעילות מבצעית, מי שנקרא לקראת פעילות מבצעית, מי שנמצא באימון לקראת פעילות מבצעית, מי שהאי אכילה יקשה עליו בשמירה, יקשה עליו במבצעיות, יקשה עליו בסיור שהוא צריך לעשות בג'יפ, וכל המצבים האלה פטורים מהצום. בסדר, זה ככה דברים שאמרנו אתמול. דבר נוסף שחשוב להכיר, שהלכה חשובה לגבי צום של תענית אסתר, אולי עוד, בואו נקפוץ לזה כבר. אתם יודעים מה? הלכה חשובה לגבי כל הצומות. הצום מתחיל מעלות השחר. הצום מתחיל מעלות השחר עד צאת הכוכבים. אדם שרוצה לאכול ולשתות לפני כן, יכול עד עלות השחר לקום לאכול ולשתות, אבל על שתייה הוא יכול לקום ולשתות, לשתות בלי שום בעיה. לגבי אכילה, מה הוא צריך לעשות כדי שהוא יוכל לקום ב-4 בבוקר ולאכול? לעשות תנאי, שהוא הולך לישון על דעת זה שהצום עוד לא מתחיל. כי אם אדם הולך לישון בדרך כלל מבחינתו, מה הוא רוצה? שהצום יתחיל. ולכן, צריך לעשות תנאי. אם אדם רוצה לעשות סעודת מלאכים ב-4 בבוקר, לא יודע, תמיד יש פה איזה כאלה שנוהגים בצומות, לקום ב-4 בבוקר, לעשות איזה מנגל כדי שיגיעו מוכנים חבר'ה, זה כולה 12 שעות צום, זה לא 12-13 שעות צום, כן. זה הלכה שאם אתה רוצה לאכול, אם אתה רוצה לשתות, אם אתה רוצה לקום ב-4 בבוקר ולשתות, אין שום בעיה. אם אתה רוצה לקום ב-4 בבוקר ולאכול, אתה צריך לעשות תנאי לפני כן, שאתה לא מתכנן, שאתה מתכנן לקום לפני כן כדי לאכול ולשתות, כדי לאכול. כן, כדי לאכול, לקום לפני כן, כי בדרך כלל כשאדם הולך לישון, הוא לא מתכנן לקום ולאכול. אז פה, אז לכן בזה הוא כבר התחיל עליו את הצום, ולכן פה אתה צריך לעשות תנאי. שאלה נוספת שתמיד שואלים אותי על צום, זה לגבי צחצוח שיניים. האם מותר לצחצח שיניים בצום? אומר לנו השולחן ערוך, שמי שרגיל בשטיפת פיו כל השנה, בתענית ציבור, לשון השולחן ערוכי, לא קשר למי ודחי. כלומר, עדיף שלא לצחצח שיניים ביום צום. למה עדיף שלא לצחצח שיניים ביום צום? יש חשש שתבלע את המים, זה מרענן את הפה, אבל אדם שמאוד סובל מריח הפה, ומרגיש או שהוא סובל, או שסביבתו סובלת מהריח שלו, זה גם דבר שיכול לקרות, שאדם יש לו ריח לא נעים, וזה בעצם מזיק לסביבה שלו, יש אנשים כאלה שבלי שהם צחצחים שיניים, אז זה מאוד לא נעים לעמוד לידם, אדם כזה ודאי שיכול לצחצח שיניו ביום צום, כמובן להיזהר שלא, אני מדבר לא על יום כיפור ותשעה באב, אלא על שאר הצומות, יכול לצחצח, ובלבד שיזהר מאוד שלא לבלוע מים, אבל מותר לצחצח שיניים ביום הצום. בסדר, אז זה ככה כמה מענייני הצום. ניגע בעוד עניין אחד שקשור לצום, הוא לא קשור ישירות לצום, אבל הוא כן קשור למחר, זה הנושא של זכר למחצית השקל. זכר למחצית השקל זה הלכה שמופיעה, זה מנהג שמופיע ברמה, אפילו לא מופיע בשולחן ערוך, הוא מופיע ברמה, בסוף הלכות מתנות לאביונים, אומר הרמה, ויש אומרים שיש ליתן קודם פורים מחצית מן המטבע הקבוע באותו מקום ובאותו זמן, זכר למחצית השקל שהם נותנים באדר.
למה אנחנו צריכים לתת זכר למחצית השקל? מה, ואיך זה קשור לפורים זכר למחצית השקל? נכון, יש היום מחזירים על השקלים, אבל מה קשור בעניינו של החג? אתמול קצת דיברנו על זה שמרדכי, כשאמן פוגש אותו, במה הוא עסוק? בהלכות קמיצה, נכון? בהלכות המקדש, ברצון לחזור ולבנות את בית המקדש בקרוב, נכון? בזה עסוקה המגילה. ולכן, כשאנחנו נמצאים בפורים, על מה אנחנו צריכים לחשוב? על מקדש שיבנה בקרוב. כשיבנה המקדש בקרוב, כל אחד מאיתנו צריך להביא מחצית השקל לבית המקדש. לכל יהודי בראש חודש ניסן היה נותן כמה מחציות שקלים? שלוש מחציות שקלים, נכון מאוד, שלוש מחציות שקלים כל יהודי היה נותן, ולכן לפי הרימה, מה שצריך לתת בזכר למחצית השקל, בדרך כלל בתענית אסתר נהגו לתת בזכר למחצית השקל, מה שצריך לתת בזכר למחצית השקל זה שלוש מחציות שקלים של המקום שלנו. כמה זה, כמה אשכנזי צריך לתת? שקל וחצי, נכון מאוד. חולק עליו הרב עובדיה, שולחן אורך לא מתייחס לזה, אבל הרב עובדיה חולק, ואומר שצריך לתת רק מחצית שקל אחת. רק מחצית שקל אחד, אבל לא על פי השקל של ימינו, אלא על פי שקל של תורה, שכל שנה צריך לבדוק בדיוק כמה זה יוצא. השנה אני הסתכלתי בשבוע שעבר, יכול להיות שזה השתנה קצת, זה לפי משקל הכסף העולמי, אבל השנה זה 30 שקלים, אם מישהו ראה אחרת שיתקן אותי, מה שראיתי בשבוע שעבר, זה 30 שקלים, לכן לאשכנזים צריך לתת שקל וחצי, לספרדים צריך לתת 30, לחתחילה צריך לתת 30 שקלים, אבל הרב עובדיה אומר שמי שקשה לו יכול לתת חצי שקל. בסדר, מי שקשה לו יכול לתת חצי שקל, כי אפשר להקל ולתת מחצית שקל של ימינו, ולא צריך שלוש מחציות, אז אשכנזים זה שקל וחצי תמיד, לרב עובדיה המחמירים 30, המקלים חצי. תמיד, אבל אנחנו בענייני צדקה, תמיד עדיף להחמיר, תמיד עדיף לתת. חשוב מאוד, בזכר למחצית השקל, אני אגיד כמה דברים שהם מאוד חשובים. א', להגיד זכר למחצית השקל ולא מחצית השקל. כי אם אני אומר שהכסף הזה הוא מחצית השקל, מה הפכתי את הכסף הזה? כסף שהוא מוקדש לבית המקדש, אסור לעשות איתו כלום אחר כך. לכן צריך להגיד זכר למחצית השקל. למי צריך לתת? כמו כל ענייני צדקה, או מוסדות תורה, או מוסדות חסד ועניים. בסדר, אז יהיה פה כל מיני קופות, או בטח שולחים לכם מלא הודעות. אני בשבוע האחרון קיבלתי מאות הודעות, נראה לי, זכר מחצית השקל, זכר מחצית השקל. אז מוסדות תורה או מוסדות חסד אפשר לתת להם. צריך גם לדעת דבר חשוב, שנייה אחת, שלכתחילה, כך אומר פה הרמ"א, החיוב הוא מגיל 20 ומעלה. יש כאלה שאומרים שזה מגיל 13 ומעלה, אבל לכתחיל החיוב הוא מגיל 20 ומעלה. למה? למה מגיל 20? מה? זה יתנו כל העובר על הפקודים, מחצית שקל ושקל הקודש. מי היה עובר על הפקודים? מבין 20 ועד בן 60, נכון? ולכן, הרמ"א מביא פה שתי דעות, מביא פה את הדעה שאומרת, כן, אומר, ואין חייב לתנו רק מישהו בן 20 ומעלה, כך אומר הרמ"א. הרמ"א מביא דעה אחרת שגם עם בן י"ג, אז מי שרוצה יכול גם בזה להקל, אז מי שקשה לו יכול להקל כרב עובדיה חצי שקל, מי שקשה לו עוד יותר יכול להקל, רגע, שנה ב' אתם מעל 20, לא? לא? מי שמעל 20 ודאי מחויב, מי שלא מעל 20, לא. דבר חשוב, הרבה שאלו אותי על זה, הורים יכולים להוציא אתכם מידי חובה. כלומר, כדאי לוודא אם ההורים נותנים, אם ההורים נותנים, אז אתם יוצאים בזה ידי חובה. כן, רב. מי ראש חודש אדר אפשר לתת? נהגו העם בתענית אסתר. אז כן, מחר תעשו את המנהג הזה. בעזרת השם שיהיה לנו יום טוב, נתעלה, נתגדל ונתקדש.